סיכום, מה למדנו היום? אז סיימנו את הפרק הקודם, ושם דיברנו על ההבדל בין עולם הניקודים לתהליך שקורה פה בעולם העקודים. ובעולם הניקודים ראינו שהשבירה זה גירעון שהגיע, שזה חיסרון שבא מגירעון, ולכן השבירה הזאת היא לא טובה. אבל מה שעושים פה בעולם העקודים, שיש ביטוש והסתלקות האור וניצוצין, אז כל הבחינות האלה זה דווקא כדי להתקדם, וזה חיסרון שבא מיתרון, לכן לא רואים בו דבר גרוע, אלא דבר מקדם. והתחלנו פרק היום, וראינו שפה בפרק הזה, אנחנו רוצים לראות מה היחס בין המקיפים לפנימיים. ויש לנו פה כל מיני דעות, והדעות האלה הוא רוצה קצת להעביר לנו, כי יש לכאורה דברים סותרים בכתבי הארי. פעם אומרים לנו שיש י' מקיפים וי' פנימיים, ופעם אומרים לנו שיש ב' מקיפים וחמש פנימיים. אז מה נכון? ואנחנו נראה עוד לשונות בהמשך. אומר, כל דבר אתה צריך לראות שמתייחס לדברים אחרים, ולכן אנחנו נצטרך לראות על מה מדברים. כי מבחינה, אם אתה מפרט את הדברים, כל אור שאתה מקבל עד גמר תיקון, תמיד אתה תקבל אותו רק באופן חלקי. אז תמיד יהיה מקיף מה שלא קיבלת, ומה שכן קיבלת יהיה פנימי. עכשיו, כדי להבין מה זה פנימי ומקיף, אז הוא בא ונותן לנו הסבר, שואל פה שאלה, ועל בסיס השאלה הזאת הוא נותן לנו הסבר, עוד לא סיימנו את אות ב', אבל הוא שאל שאלה, שאיך יכול להיות שמבחינה שחיצוניות הכלי נבנה ממדרגה יותר גבוהה, מבינה, מאוזן, ופנימיות הכלי נבנית ממדרגת זירנפין שהיא יותר נמוכה, יותר רבה. ועל זה הוא התחיל לענות. והוא אמר, יש להבדיל בין קבלת האור לבין רק הכלי לבדו שהוא בנוי על המשכה. יש הבדל בין המשכה לבין קבלת האור. בהמשכה, הדבר היותר חשוב הוא האוביות. דהיינו דווקא ההשתוקקות, וההשתוקקות נבנית, על ככל שיש יותר אוביות, יש יותר השתוקקות. אבל קבלת האור בנויה על ערך אחר, על השוואה צורה. דווקא ככל שאתה יותר זך, אתה מקבל יותר אור. כשמדברים על קומה שלמה של המשכה וקבלה, אז מדברים על עליון ותחתון, שם באמת אנחנו נתייחס לנקודת הזכות שהיא יותר חשובה. כי הזך יותר הוא עליון יותר. כרגע אנחנו מדברים רק מהכלים. והכלים נקראים כלי המשכה. ובכלי המשכה אנחנו דווקא שם מדברים על בחינה שהיא ככל שהיא יותר עבה, היא יותר פנימית. למה? כי פנימיות הכלי, רק הכלי. אז כשאנחנו מדברים על כלי ומדברים על מושג של פנימי, הוא צריך להיות יותר עבה. למה? כי מה התפקיד של הכלי? למשוך את האור. ואם התפקיד של הכלי הוא למשוך את האור, אז פנימיות זה יותר חשוב. אז מה יותר חשוב? להיות עבה או להיות זך? תשובה, להיות עבה זה יותר חשוב כשאתה מדבר רק על הכלי. אם אתה כלי שצריך למשוך אור, וזה סוג של עבודה. כי אם בן אדם, למשל, הוא אנורקסי לחוכמה או לחיים, או לאוכל, אז צריך דווקא לעורר בו את ההשתוקקות. אדם לא אוהב ללמוד, צריכים לעורר בו את ההשתוקקות של הסקרנות. אדם לא אוהב לבוא במגע עם החיים, צריך לעורר בו את ההשתוקקות כדי להפיח בו רוח של תנועה, כמו הנקודות שמנענעות את הכלים. לכן צריך לראות שדווקא בעניין הכלים, אנחנו צריכים אוביות יותר גדולה. וזו הסיבה שמאוזן שמאל נעשה חיצוניות הכלי, שהיא מבחינה בית נכורה זו מדרגה יותר גבוהה. אז אתה מספר לי שבמדרגה גבוהה נעשה חיצוניות הכלי. מדרגה נמוכה יותר נעשה פנימיות הכלי, אבל חיצוניות הכלי זה פחות חשוב. אומר, נכון, באמת פנימיות הכלי יותר חשוב. אז למה נעשה מבחינה יותר נמוכה? כי מבחינה נמוכה היא יותר חשובה, מבחינה גבוהה. כי מדובר פה על המשכת האור. ולכן המשכת האור יותר חשובה, אז אני אעשה אותה מבחינה יותר נמוכה. כי זה התפקיד שלה, התפקיד שלה למשוך את האור. לכן אני אפעל עם מדרגה יותר נמוכה בשביל לבנות את פנימיות הכלי. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. במה שונה השבירה בעולם הניקודים, שהיא חיסרון,
לעולם הקודים, שגם פה ראינו חיסרון שנובע מהביטוש שנעשה, וכן מהעקה של אור האב, אור אב, לא אור האב, אור אב, ברשימה של בחינה ד' שנשארה בכלי דקט. שאלה שנייה. עין בית. אתה יכול לכתוב בסוגה עם חוכמה. כן, בסדר? שאלה הבאה. מה ההבדל בין אור חוכמה לאור חסדים? בפרצופי עולם אדם קדמון. שאלה הבאה. הסבר מהו דרך צדדים. שאלה הבאה. מה ההבדל בין המשכה לקבלה במדרגה ומה נצרך בכל אחד מהם? שאלה הבאה. כיצד נבחנות המדרגות בקומה שלמה? כיצד נבחנות? מבחינת כלי המשכה בלבד. שאלה הבאה. מדוע פנימיות הכלי מצד ההמשכה נבנית מבחינה עוביות גבוהה יותר? ואילו חיצוניות הכלי מבחינה גבוהה יותר. עד כאן היום, תודה.